טוב, שלום, אני אורי, אני גם הייתי באופק, חבר המתנ"ס אז פעם, וכאילו, אני מתלבט כזה, יש לי הרצאה, מה שרציתי לדבר עליו זה GraphQL, שזה נושא מאוד מאוד חשוב, ואני חושב שהוא רלוונטי גם מאוד מאוד לאופק, ולמערכות שאנחנו מבינים. אני אגע בזה גם קצת, אבל כאילו, יש גם, כאילו, חושב לי על זה שרוב הדברים שאני מדבר פה, אז אתם יכולים פשוט להסתכל אונליין, ואם אתם יודעים אנגלית, אני מניח שרוב האנשים באופק יודעים אנגלית, אז אתם יכולים למצוא את זה, אז אני אדבר טיפה אולי יותר בכלליות, וגם טיפה על מה אני עושה, וגם שתרגישו חופשי לפנות אליי עכשיו, או אחר כך, או מתי שאתם רוצים, וזהו, אז... אז אני עזבתי את אופק, אני ב... לא זוכר בעצם. 2011 נראה לי? כן, זה משהו. זהו, והצרפתי לסטארט-אפ, וכאילו הייתי כזה מתכנת רגיל. יש פה מישהו שהוא עובד בעסק משלו, או שהוא עצמאי? שניים. טוב, אז כדאי לכם. אני הייתי כאילו, הייתי מתכנת בחברה, בסטארט-אפ, ואז אחרי שהסטארט-אפ נסגר, אז החיים הובילו אותי להיות עצמאי, ואני מאוד מאמין בזה. אני חושב שכאילו מתכנת טוב חייב להיות עצמאי, מכל מיני סיבות. וזה גרם לי להקים לפני 10 חודשים, נגיד, את הגילדה. שהגילדה זה בעצם הארגון של תוכניתנים עצמאיים. אנחנו היום 15, יש הרבה של בוגרי אופק. וכולנו עצמאים, אנחנו פשוט ארגון מבוזר, אין איזה מישהו שאומר למישהו מה לעשות. אבל כל שבוע יושבים ביחד על פיצות ועוד כל מיני דברים שאסור להגיד פה ומתכננים את החיים. זאת אומרת, אנחנו נגיד היום 15 מפתחים, כולם טובים מאוד, כולם כותבים אופן סורס בעצמם, שאני גם מדבר על זה קצת, ואין לנו מגבלות. אנחנו יכולים, היום בשוק צריכים מתכנתים מאוד, אנחנו משתמשים בצורך הזה בשביל לעשות מה שאנחנו רוצים. אני ספציפית, מה שאני רוצה זה לעשות פיתוח, פיתוח של תוכנה, לפי דעתי צריך להיות הרבה יותר זול ופשוט ממה שהוא היום. היום, כאילו, המטרה שלי באיזשהו מקום זה שכולנו נרוויח פחות ולא יהיה לנו עבודה. אבל אני, אם אני את זה שיעשה את זה, אז לי את הכסף. אבל לא, אני חושב שפשוט היום הדבר שהכי מגביל את ההתקדמות האנושית זה שמתכנתים עולים הרבה כסף. יש הרבה תוכנות שלא נכתבו, בגלל שהיום לעשות סטארט זה עולה המון המון כסף, ואין באמת סיבה, כי אם אנחנו מסתכלים על שפות התכנות עצמם, כאילו דיברנו על JavaScript, ואני מדבר גם קצת על JavaScript. 40 שנה שפות תכנות לא השתנו, כאילו אתם רואים את C ואתם רואים את JavaScript, זה היה פחות או יותר אותו דבר. וכולם, רובנו היינו ממרמניקים, אז אנחנו גם יודעים לתכנת, וזה היה כאילו בדיחה על הטבעים. תעשה את זה מפורש. ואנחנו רואים שכאילו, בשפות בין זה לא משנה, אז אנחנו מנסים, המטרה שלי זה, בגלל שאני חושב שאני לא תוכניתן, אני לא הייתי תוכניתן טוב קלאסי כזה, אתה יודע, מהמוזרים האלה שבאים לאופק וכולם אומרים, בואו, לא מדברים איתו, כזה חכם, אני הייתי הפוך, אני זה שכאילו הלך להיות כזה קצין, וכאילו לא רואים את זה עליי עכשיו, כאילו, וכאילו, ושממש פשוט ישבתי ופחות, ולא פחדתי מתכנות ותכנתי, הבנתי שזה כאילו, אין בזה הרבה סיפור, זה לא כזה מסובך, וזה מגביל הרבה דברים. אז זה בעצם גרם לי גם להפוך להיות עצמאי ולהקים את הגילדה, שזה... המטרה של הארגון זה שלפתור את... זה התחיל מזה שלפתור את שלושת הדברים שהכי כואבים בלהפוך להיות עצמאי, שזה אחד, זה ביטחון כלכלי, אתה עצמאי, אתה לא יודע אם תקבל מחר משכורת. השני זה, אתה רוצה לעבוד עדיין עם אנשים חכמים שמאתגרים אותך, אתה לא רוצה לשבת... אולי אתה רוב השבוע רוצה לשבת לבד בבית בתחתונים, אבל לפעמים אתה גם רוצה לשבת עם אנשים חכמים. והשלישי זה מיסים וכל מיני דברים כאלה שזה כאב ראש. אז הגילדה, בתור קבוצה, אנחנו פותרים את זה. כאילו, יש לנו עוזר אישי או עוזרת אישית שדואגת לכל הדברים האלה, ואנחנו פשוט... ומבחינת עבודה, זה בגלל השם של כל אחד מאיתנו, בגלל שהוא עושה אופן סורס, אז אם אתם רוצים למצוא עבודה, תעשו אופן סורס, אין לנו בעיות של עבודה. אז... בנוסף לזה שהקמתי את הגילדה, אז כמו שאדם אמר, הייתי מהראשונים, אני חושב, שדיבר על אנגולר, כשאז אדם דיבר איתי על אנגולר, אז כאילו, כולם הסתכלו עליי נורא מוזר שאמרתי אנגולר, כי כולם השתמשו גם עכשיו, כן, אבל מסיבות אחרות.
אז גם, אחרי שכאילו כבר הוצאתי על אנגולר, אבל לא יודע, עשיתי איזו הרצאה, זה היה פה בגוגל נראה לי למעלה, ומישהו, בא אליי איזה מישהו אחרי הרצאה ואמר לי, שמע, אני לא הייתי תוכניתה, אבל יש איזה פריימורק שנקרא מטאו, או פלטפורמה שנקראת מטאו, אני בשלושה חודשים הקמתי את הסטארט-אפ שלי על מטאו. אז אמרתי, אופ, זו הסיבה שאני התחלתי גם אנגולר, כי אני חושב שזה קל, ואני חושב שכאילו, אבל זה היה פול סטאק, זאת אומרת, כולל את הדאטאבייס ואת השרת ואת כל הדברים שכל מפתחי הפרונט נורא מפחדים. אז אמרתי, אני חייב לבדוק את זה, בדקתי את מטאו, ובאותו זמן מטאו לא עבד עם אנגולר, היה לו מין כזה, כמו שיש את אנגולר וריאקט, אז למטאו היה משהו שקראו לו בלייז. וכשכולם אומרים על, נגיד, שמשווים בין ספריות אופן סורס, בין אם זה אנגולר וריאקט או אנדר, לא משנה מה, ואומרים את זה אפשר פה ואת זה אי אפשר פה, תיקחו את הכל בעברון מוגבל, כי הכל פתוח. ובסוף זה לא מסובך, כי גם אתם יורדים לבתוך האנגולר ולתוך הריאקט ולתוך הזה, בסוף זה אנשים, הם כולם אנשים רגילים, ורוב ההחלטות שקרו בריאקט או באנגולר, קרו סתם. אתה יושב עם מישהו בסוף שכתב את אנגולר, אתה שואל אותו למה הוא עשה את זה, הוא אומר, כן, היה מאוחר בלילה, וכאילו, ויש פה, ויש אנשים נגיד אחרי זה שולחים ומרצים כאילו הרצאות שלמות על למה הם בחרו ככה, בסוף זה היה במקרה. אז אני שאלתי למה אף אחד לא השתמש באנגולר, למה אף אחד לא חיבר אף אחד אנגולר מטאו, וחיברתי את אנגולר מטאו, למרות שכולם אמרו שזה בלתי אפשרי, וזה מה שאני קראתי את הספרייה הזאת, היא היום כאילו מאוד פופולרית, ואני מרצה מסביב לעולם וזה, ואני גם מאוד מאמין בה בגלל הגישה, שאני מדבר על זה עוד מעט, אבל אם בגדול אתם רוצים פשוט לדעת יותר טוב מה זה, אז כאילו תלכו לאנגולר מטאו נקודה קום, או תכתבו בגוגל אנגולר מטאו, ויש פה איזה 20 הרצאות, זה לא באמת 20, אבל יש פה איזה 15 הרצאות שאני מרצה על זה, אבל זה באנגלית, אז כאילו. אז זה אולי למתקשים. אז זהו, עכשיו. אז אני כאילו, אני אדבר על כל מיני דברים, אבל מה שחשוב לי זה שכאילו, תשאלו אותי, כי אני לא יודע כל כך נגיד מה הרקע של כולכם, ואני לא יודע, אני לא רוצה עכשיו כאילו לעשות הרצאה שלמה על משהו שאתם לא מכירים. אז נגיד, סתם שאלה, מישהו מפה מכם שמע על GraphQL? נגיד, כל מיני ידיים כאלה, ומישהו מכם משתמש ב-GraphQL? ענה איזה אפליקציה עם GraphQL? סבבה, אז זה מה שאני חייב, כשאני מרצה על משהו שאף אחד לא יודע מה זה, כשאני מרציתי על אנגולר זה היה בדיוק אותו דבר, כשהתחלתי לרצות על אנגולר. אז אני מדבר טיפה על הפילוסופיה, וזהו, אני רק אגיד עוד משהו קטן על האתר הזה, שכאילו, נגיד, אני חושב, כאילו, אני לא אומר זה, אבל אני חושב שאתם צריכים לתחלט באנגולר 2, וכאילו, ואני חושב שזה, נכון שזה בריליס קנדידייט, אבל זה רק סמנטיק, זאת אומרת, יש כבר מוצרים בגוגל שעובדים עם אנגולר 2, וזה פריימוורק נהדר, וכאילו מוצרים ענקיים בגוגל שעובדים באנגולר 2, לא רק זה, וגם אם, אני לא יודע אם אתם יודעים איך הקוד בגוגל עובד, הקוד בגוגל עובד שזה, כל הקוד נמצא בריפוזיטור אחד, כמו ב... אתם בצבא אתם כבר עברתם לגיט, או שאתם עדיין באיזה SKN או זה משהו? אופן סורס קליר, איך קוראים לזה? סורס קליר סורס? קליקס. יש מישהו שאת משתמש בזה? יש מקומות עם קליקס. יש מקומות עם קליקס. טוב, אז תחשבו שכל הקוד של אופק נמצא בריפוזיטור אחד, וכל פעם שיוצא ריליס של אנגולר, נייטלי, זה מריץ בדיקות על כל הקוד של גוגל. אז הצוות של אנגולר אחראי על כל האפליקציות של גוגל, שיעברו את השדרוג הזה בטוב. אז תחשבו שיש היום המון המון אפליקציות באנגולר 2 שרצות בגוגל בפרודקשן וכל לילה יודעים שהן עובדות. אז כאילו, אז בסדר, נגיד מדי פעם יהיה איזה שינוי API, אבל מקסימום אל תעברו מ-RC0 ל-RC1, נשארו ב-RC1. אז הכל יהיה בסדר, וגם אתם לא מאמינים לי, אז אתם יכולים לעשות את הטוטוריאל הזה שכתבתי, שזו אפליקציה מלאה, כולל שרת ודאטאבייס והכל. אבל כולל גם כאילו הכל, search ו-sort ו-pagination ו-mapot, Google Maps ו-styling ואפליקציית מובייל ו-Ionic וכל מיני דברים כאלה. וגם אם אתם, נגיד, כותבים באנגולר 1 ואתם לא יודעים איך לעבור לאנגולר 2, אז יש פה מדריך כאילו שלם, על איך לעבור מאנגולר 1 לאנגולר 2 וממש כאילו איך לעבוד במקביל עם שניהם, וזה לא נורא מסובך. זה פשוט סתם שטויות מפולרות, אבל זה באמת לא נורא מסובך, זה די קצר.
זהו, כאילו, המסר העיקרי שלי, שאני אגיד אותו עכשיו, ואחרי זה... וזה ידבר כל מיני דברים לא חשובים, זה שכאילו, הכל פשוט. הכל פשוט, כל הדברים שהם נראים קשים, זה פשוט עניין של, לפי דעתי, אגו של תוכניתנים. זאת אומרת, יש את הבחור המוזר הזה, שכאילו, אתם בצוות שלכם, שאתם חושבים שהוא נורא חכם, הוא יודע הכל ואי אפשר לדבר איתו, הוא לא יותר חכם מכם. הוא פשוט מסתיר את זה שהוא לא יותר חכם מכם על ידי חוסר בתקשורת. אבל אם אתם תשאלו אותו לעומק מה הוא עשה, ובאמת תשאלו אותו לעומק ותרצו ללמוד, אז תבינו שכאילו הוא לא עשה משהו נורא מסובך. אז ככה זה גם בעולם של פרימורקים. זאת אומרת, מי שכתב את אנגולר הם אנשים מאוד חכמים, אבל הם לא גאונים. כאילו, הם יכולים להבין בדיוק מה קורה בתוך הקוד של אנגולר, זה לא ביג דיל. זהו. עכשיו, אני אדבר... טוב, אני אדבר קצת על ה... כאילו, בגלל שדיברנו על... קצת כאילו, אדם נתן רקע על כל העולם הזה של ווב ומה קרה, אז אני גם אדבר על זה, אבל בהקשר של כאילו, של מה שאני עושה. ואני מתלבט, כאילו, יש שתי הרצאות שאני מתלבט מה לתת קודם, אני אעשה את זה מהר, ועוד פעם, תשאלו אותי באמצע, כאילו, אני... כי המטרה היא שבסוף שכאילו, תשתמשו בזה, זה לא, אין פה שום דבר באמת מסובך. אז נגיד, הרעיון של מטאור, שאני מאוד מתחבר אליו בגלל שזה מה שאני אוהב לעשות, זה שתוכנה היא תהיה פשוטה. אז למשל, יש פה מישהו שמכיר את טרלו, מכיר את האפליקציה טרלו, האפליקציה נורא מפורסמת לניהול פרויקטים וזה, טוב כמעט כמו TFS, וזה כאילו יש להם צוות ענק מאוד מאוד חכם של אנשים סופר חכמים שפיתחו את טרלו. וזה, יש להם בלוג מרתק, אם אתם רוצים ללמוד על טכנולוגיות של פול סטאק, זאת אומרת, גם על השרת ודברים כאלה, אז, וכאילו סקיילינג וכל דברים האלה, אתם יכולים ללכת לבלוג שלהם, ובאמת, הם חברה מדהימה, אני חושב שגם המנהל הישראלי של הפודקאסט. יש את הפודקאסט האחרון, הפודקאסט האחרון של השבוע, זה עם המייסד. שיחה מרתקת, זה שסטאק בפועל. כן, זה שסטאק בפועל, אז ראיתי אותו בפועל. כן, אז בקיצור, חברה מרתקת, יש שם תוכניתנים נהדרים ומעולים, ואז בא איזה מישהו עם מטאור וכתב טרלו קלון בחודשיים. זה היה בעצם שני מפתחים ושני הרצאות, שכאילו בחצי משרה בחודשיים הם פיתחו טרלו קלון. זאת אומרת, סבבה, טוב, זה כנראה לא כזה, כאילו, בטח זה לא טוב כמו טרלו וזה וזה. זה נעשה סופר פופולרי, זה היה אחד הפרויקטי אופן סורס הכי, כאילו, הכי מפורסמים, או אפליקציות אופן סורס הכי מפורסמות בגיטה, וקיבלו תביעה מטרלו. אז כנראה שהם עשו את זה טוב, וזה לקח להם חודשיים, שני מפתחים. כנ"ל, יש מישהו שאני עובד איתו בסרביה, לפני שהוא הצטרף אליי, או לגילדה נגיד, אז הוא פשוט כתב במטאור, ווייט לייבל אובר. זאת אומרת, אובר זה מפלצת ענקית כזאת, נורא... כולכם מכירים, אני מקווה שאתם מכירים את אובר, יש מישהו שלא מכיר את אובר? זה... אל תתביישו את זה. זה כמו גטקסי. זה כמו גטקסי, רק כאילו יותר רדיקלי, יותר טוב, ועם עוד איזה כמה מיליארדים טובים בבית. והוא כתב ווייט לייבל, זאת אומרת, אתה יכול להגיד עכשיו אני רם עם מוניות, אז אני יכול לשים פה רם עם מוניות, ועכשיו לגייס את כל העובדים שלי דרג ממוניות, וכולם יכולים להזמין את הגט-טקסים. אז הוא כתב את זה באיזה חודש וחצי. הוא בחור טוב, אבל הוא עשה את זה לבד. אז זה הרעיון של מטאור. וזה גם, מישהו מכיר את סלק? אז סלק לון הכי מפורסם, ולפי דעתי הכי טוב, נקרא אופנצ'ט. זה חברה של איזה כמה ברזילאים, אני חושב. וכאילו, זה אשכרה חברה. כאילו, יש להם סלק לון, ויש הכל, זה הכל אופן סורס. זה הכל במטאור. אז נגיד אם אתם בצבא ואתם לא יכולים לשכנע להשתמש בסליק, אז תשתמשו בזה, אתם יכולים להתקין את זה על השלטים של הצבא. טוב, אז אני אדבר טיפה על ה-JavaScript ecosystem, אני אנסה לא לגעת בדברים שאדם נגע בהם, אבל כאילו טיפה על ה... אני אדבר אולי על הדברים שקרו בשרת ומעבר לפרונט-אנד. אוקיי, אתה הולך לדבר על זה עדיין במטאור? מה? אתה הולך להמשיך לדבר על מטאור? לא חייב. אוקיי, עכשיו יש לנו שאלה על מטאור? כן, בטח. מה חסר במטאור, מה לא מספיק בשם? מה חסר במטאור ומה לא מספיק בשם? זאת אומרת, אם אני מחר רוצה להתחיל לעשות את האפליקציה, אני יכול להתחיל לעשות את זה של Web Framework או Web Application, מה חסר במטאור? אז רוב האנשים יגידו שאם אתה רוצה לפתח במטאור, סליחה על
שם. רוב האנשים שיגידו שאם אתה רוצה לפתח במטר ואתה רוצה להשתמש ב-SQL, אז אתה לא יכול. אז אני חושב שזה לא נכון. אבל אני... כן, אני חושב, יש כאילו אינטגרציות מוכנות עם SQL, זה נכון שאנחנו בתור מטאור, אני עובד חצי משרה גם במטאור, אנחנו, נכון שאנחנו בתור מטאור לא פיתחנו את האינטגרציה הזאת, אבל מישהו מאוד מאוד חכם פיתח את זה, ועשינו לו קוד ריוויו ועשה את זה יפה. ואנחנו פשוט הלכנו לכיוון טיפה יותר רחב, החלפנו איזה קומפוננטה במטאור שאני מדבר עליה, שנקראת אפולו, והיא מבוססת על GraphQL, סליחה, על כל השמות האלה, זה גם, כאילו, זה פשוט... זה שמות. כאילו, אנשים משתמשים בזה בשביל לא להסביר לכם מה זה באמת עושה, כדי שתרגישו שהם חכמים. אבל, כאילו, זה לא... אז סליחה, אם אני אומר יותר מדי שמות ואתם לא מבינים, אז תשאלו. בסדר? כי זה בדרך כלל שטויות. זה סתם שם, ולפעמים גם אני נסחף עם השמות. אז כן, אז מטאור, נגיד, הוא לא יהיה... יהיה לך טיפה, נגיד, יותר קשה לעשות SQL, אבל זה בהחלט אפשרי. REST, לעשות REST ב-API, REST רגיל. אנשים יגידו לך שזה קשה, אבל אנחנו מגיעים ופיתחנו open source. וזה עובד יפה, ואנחנו משתמשים בזה. זה היה פשוט מוסד שיודע כאילו לדבר עם פרסטינג, זה היה? כן, כן. וכאילו, ואני אדבר טיפה פה על כל ה... יש לי, האמת שיש לי סלייד על זה. מה כל הדברים שנגיד לא טובים במטאור, ומה בתפיסה של פלטפורמה, איך אנחנו שיפרנו את זה, ומה אנחנו מתכוונים לעשות בעתיד. טוב, אז אני מדבר טיפה על המטאור פלטפורם, אולי אני אעצור באמצע כדי לקפוץ שנייה לגרף קירה. אני אדבר על בדיוק מה שאמרת, על קורן ופיצ'ר אימפרובמנט. ואנגולר 2, אני לא אגע בזה כבר, כי דיברנו על זה. אז מה הרעיון? הרעיון שהיום יש מלא, כמו שאדם, בסלייד של אדם, רק תחשבו שנייה על כל הסטאק, לא רק על הפרונטנד, גם הפרונטנד זה כבר בלגן, תחשבו שנייה על כל, גם על הבקאנד ועל הדאטאבייס. יש מלא דברים, זה נקרא JavaScript שפותי, כולם כזה, כל יום יוצא איזה משהו חדש, אתה מרגיש שאתה לא יודע איפה אתה, איפה הידיים והרגליים, ומה חשוב ומה לא. וזה בעיה, נכון? כאילו כל מיני יש דברים, עכשיו למה זה קורה? למה יוצא כל הזמן דברים חדשים ב-JavaScript? כי JavaScript היום זה השפה, וזה כאילו כולכם תצחקו עליי בבת אחת, זה השפה הכי טובה בעולם היום. שפת התכנות הכי טובה בעולם היום. למה? רגע, אני לא יודע, אני סתם מסתכל על זה. הכי מצליחה או הכי טובה? הכי טובה. אוקיי, אני אראה שאלה. תצחקו עליי איזה שני סלאדים, ואז בסלאד אחרי זה אני אגיד לכם למה אני עדיין צודק. עוד משהו שקרה, סליחה, אז יש כאילו, יש בלגן עם מלא ספריות היום, נכון? כאילו יש נוקאוט, אנגולר, ריאקט, אנגולר 2 פתאום, אמבר, ואז יש גם בילד סיסטם, ויש טייפסקריפט DS6, כאילו בשפה משתנה כל הזמן. מלא דברים חדשים. ואנחנו לא יודעים מה לעשות עם זה. ואנחנו כל היום לומדים דברים חדשים, במקום כאילו אשכרה לבנות את האפליקציה שלנו. דבר נוסף שקרה זה ש... אם בווב פעם, וזה בדיוק מה שהסלייד שאדם הראה קודם, אם בווב פעם היה לנו פשוט כאילו מין פורטלים כאלה, הנכנסים, שולחים ריקווסט, מקבלים כאילו אין עמוד HTML, וכאן כאילו עושים אולי חיפוש וזה מביא משהו חדש, היום כאילו בווב זה אפליקציות, כאילו אשכרה קובעים אפליקציות, זה לא אתרים, זה הכל, אין יותר ספינרים, נכון? אתה לא לוחץ על, אם אתם הולכים לאתר היום, על פייסבוק אין ספינר, אתם לא לוחצים על לייק, וזה חושב ברגע שזה הולך כאילו לשרת, חוזר ואז אומר, אופ, יש לך עכשיו 29 לייקים, זה לא עובד ככה. אתם לוחצים וזה מיד קורה. וזה אתם מצפים לזה בווב, והיוזרים שמשתמשים במערכות שלכם, מצפים לזה גם. ויותר מזה, כאילו אתם, היום אתה כותב אפליקציה, אתה חייב שזה ירוץ במובייל. כאילו, אולי בצבא איזה מישהו, בצורה לא נכונה, שכנע אתכם שזה לא צריך, שלא צריך שזה ירוץ במובן. זה צריך לרוץ במובן. כאילו, אז היוזרים שלכם, הם כאילו מסתכלים עליכם כאילו אתם פחות טובים והם צודקים. כי הם צריכים את זה במובן, זה לא סתם. אבל אפליקציות האלה זה אומר שגם המודל של איך אנחנו שולחים דאטה לאפליקציות האלה זה גם משתנה. זאת אומרת, אם פעם זה היה סטייטלס, כולם כאילו קידשו את הסטייטלס, זה אומר שכאילו, אני שולח ריקווסט, אני מקבל ריספונס, אני
לא יודע מה המצב של האפליקציה שלי, תמיד הכל כזה מופרד. עכשיו, למה JavaScript זה השפה הכי טובה בעולם היום? כי נכון שכתב את זה איזה מישהו בעשרה ימים שהיה צריך להוציא את נטסקייפ, וכאילו, ופשוט היה לו דדליין וזה מה שהיה. שהוא גם אנטישמי. מה? שהוא גם אנטישמי. הוא גם אנטישמי, הוא שונא הומואים, הוא כאילו רק כזה איש נוראי ורע. אבל מה שקרה זה שבשנות ה-2000, החברות הכי גדולות בעולם הבינו שאם יש לך את הבראוזר, אם כולם משתמשים בבראוזר שלך, אתה שולט בעולם. אז הם לקחו את האנשים הכי הכי חכמים בעולם, ושמו את כל הכסף שלהם על הבראוזרים שלהם, שזה קרום, מוזילה, אינטרנט אקספלורר וספארי. שילמו להם את האנשים הכי הרבה כסף כדי לעשות את הבראוזרים הכי מהירים. איך עושים את הבראוזרים הכי מהירים? בונים את הראנטיים, זאת אומרת, בעצם JavaScript זה סקריפט, נכון? אז יש ראנטיים שמריץ את JavaScript. היו האנשים הכי חכמים בעולם, במקום לעבוד על דברים כמו למצוא את התרופה לסרטן, הם עבדו על הראנטיים הכי טוב ל-JavaScript. אז היום הראנטיים הכי טוב בעולם זה JavaScript. ועדיין זה ממשיך כך, זאת אומרת, ועדיין האנשים הכי חכמים בעולם עובדים על ה-V8, שזה המנוע של גוגל קרום, על הצ'קרה שזה של מייקרוסופט, ובגלל זה JavaScript זה השפה הכי טובה היום, והיום בגלל המנועים האלה אנחנו יכולים להריץ אותם לא רק על הבראוזר. אז עכשיו יש לנו את ה-V8, אבל מה, אתה יכול להגיד, רגע, אז אני יכול לקחת את ה-V8 הזה, את הראנטיים הזה, ולהריץ אותו על השרת. הרי הראנטיים הזה הוא הרבה יותר טוב מהראנטיים של רובי. אז למה שאני מריץ JavaScript בשרת? ואז אני יכול להריץ גם JavaScript בשרת, אני יכול להריץ את זה גם על הטוסטר שלי. כי היום עכשיו יש, כאילו ראי, כולם רוצים לדעת מה קורה בסטוצר שלהם על הפלאפון. אז עכשיו אפשר בעצם, עם כל המכשירי IoT האלה, אז אתה יכול לעבוד ב-JavaScript. אז אם אתה רוצה שם לכתוב אפליקציה, ואתה יודע שאתה רוצה לרוץ בכל מקום, JavaScript זה השפה היחידה שאתה יכול לעשות את זה. אז מה זה מטאור, או מה הבעיה פה? הסתכלנו על ה-JavaScript fatigue, יש מלא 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 דברים, וזה יכול לרוץ בכל מקום, אבל זה בלגן. מה עושים כשיש בלגן? מסתכלים, או נגיד, לוקחים ארכיטקטים, ומסתכלים על הבעיה באופן שלם, ואומרים, אוקיי, יש לנו עכשיו צורה חדשה של אפליקציה, יש לנו עכשיו צורה, בעיה יותר גדולה, בוא נסתכל על כל הבעיה ונפתור את כל הבעיה ביחד. נראה איפה כל רכיב נכנס ומה הוא צריך לעשות. אם אתה לעשות ארכיטקטורה שהיא רק לקליינט, או ארכיטקטורה שהיא רק לסרבר, או ארכיטקטורה שהיא רק למובייל, אנחנו נעשה את הכל ביחד. ואז יהיה לנו נורא קל להגיד, ריאקט? אני יודע מה זה, זה בדיוק כמו זה, פשוט טיפה שונה. זה בדיוק, זה אחראי על הבעיה הזאת בתוך הארכיטקטורה שלי, ואני יכול להחליף את זה. או ככה לפחות אני חושב, במקום כאילו עכשיו לנסות להבין את כל הצפיות האלה, כשאני מסתכל על כל המפה של מה שקיים בעולם, אני יכול לראות, ריאקט? זה כמו אנגולר, פשוט זה עושה ככה וככה טיפה שונה. גל, זה כמו גרנט, פשוט משהו אחר. אז זה מטאור. מטאור זה בעצם פלטפורמה שאחראית היא על הארכיטקטורה השלמה הזאת. זאת אומרת, זה אנשים בעצם שמאוד מוקדם הבינו, אוקיי, אנחנו בעולם חדש, הם הבינו את זה לפני כל התעשייה, וזה נגיד, הם הבינו את זה לפני כל העולם הג'אבסקריפט הבין את זה, והם בנו ארכיטקטורה שלמה לכל העולם הזה, שבעצם אם אנחנו מסתכלים נגיד על שלוש נקודות כמו בצבא, אז הנקודה הראשונה זה connected line architecture, זה העולם הזה שאמרנו של אפליקציות real time שמתעדכנות כל הזמן, או לא רק real time, אבל שהתגובה היא מיידית. JavaScript everywhere, אני מריץ את ה-JavaScript שלי גם בקליינט וגם בסרבר, אבל אני גם מנצל את זה. זאת אומרת, אני לא כזה במקרה יצא שיש לי JavaScript בקליינט ובשרת, אז אני כאילו עכשיו יכול לשמר ידע. אני אשכרה יכול לבנות ארכיטקטורה ולהשתמש בקוד שרץ פעם אחת בסרבר ופעם אחת בקליינט, ולכתוב את זה פעם אחת. וזה פלטפורם, זאת אומרת, אני מסתכל על כל הדבר הזה, זה הכל open source, ועכשיו אם יבוא מישהו דפוק כזה, שיגיד, אל תשתמש בבלייז, תשתמש באנגולר, אז הוא יכול לעשות את זה. כי הוא יכול להחליף את בלייז באנגולר, הוא יכול להחליף את מונגו ב-SQL, בפוסטגרס. הוא יכול להחליף את שכבת המידע לשכבת התקשורת למשהו אחר. אז זה מטאור. אז אני לא ארד יותר מדי לכל
איך מטאור עושה את כל הדברים האלה, אני אדלק פה קצת טיפה, אבל למשל, נגיד, בואו ניקח דוגמה, אפשר להריץ JavaScript בכל מקום, אז כולם מדברים על זה, אומרים, כן, אפשר... איזומורפיק, זה גם מילה כזאת, כאילו, זה נשמע נורא חכם שאתה אומר את זה. אבל מה זה בעצם אומר? שאתה יכול להריץ JavaScript גם בשרת, נגיד, וגם בקליינט, אבל אם אתה הולך לשרת ואתה רוצה עכשיו לקרוא את היוזר שלי, אני רוצה, נגיד, יש לי יוזר בפייסבוק, אני רוצה לקרוא אותו מהדאטאבייס, אז הוא קוראים לו פח. ואז אני הולך לשרת, אני רוצה ב-HTTP לקרוא ליוזר הזה, אז קוראים לו ככה. ואז בקליינט, בני יושב בריאקט או משהו כזה, אז הוא צריך לקרוא לו ככה. זה קצת דפוק. אז מטאור, אם מסתכלים מראש על ארכיטקטורה שעושה גם וגם, אומרים, אוקיי, בוא נשקף את זה, נעשה API אחד, ככה קוראים ליוזר, ועכשיו זה יהיה בדיוק אותו דבר, גם בדאטאבייס, וגם בסרבר, וגם ביוזר. זה לא איזה קונספט חדש, כי אם אתם מסתכלים על כל מיני דברים שהיינו משתמשים בג'אווה, בדוקמנט, לפני המון שנים, אז זה קצת אותו דבר. אז בעצם סוף סוף יש לנו גם את אותו שפה, אבל גם את אותו API, ואז אנחנו באמת יכולים לעשות משהו כמו זה. אנחנו יכולים לקחת פונקציה, שסתם היא לוקחת, לא יודע, לוקחת איזשהו ערך מהדאטאבייס ועושה איתו משהו, אבל בגלל שכל API זה אותו דבר, אנחנו יכולים להריץ אותו בקליינט, ואז בסרבר, ולכתוב את זה פעם אחת. כי הבילד פרוסס שלנו, זאת אומרת, מה שהקומפילציה, תהליך הקומפילציה שלנו, יודע בעצם לעשות את זה. מה זה נותן? סתם דוגמה. בואו ניקח נגיד דוגמה של פייסבוק. אז אתה לוחץ על לייק, נכון? ואין ספידר. זה קורה מיידית, אבל תכלס אין לך תקשורת. איך זה עובד? אני לוחץ על לייק, ואז יש לי מתודה, כתבתי אותה פעם אחת, אבל בעצם התהליך הקומפילציה שם אותה גם בקליינט וגם בסרבר. קראתי לה פעם אחת, פלוס אחד, ונגיד שלפני זה היו שני לייקים. אז אני לוחץ, ואז יש לי כמו מין מיני דאטאבייס, שעם אותו API כמו של הדאטאבייס הרגיל, אז המתודה הזאת תרוץ בדיוק כמו פה, וזה קורה מיידית, על קליינט שלי, על המכשיר שלי, ומיידית יש לי מ-10 זה קפץ ל-11. סבבה, אז אני יוזר שכחתי מזה, יש לי מ-10 זה קפץ ל-11, הכל בסדר. בינתיים אני הולך לרשת, לרשת איטית, ואז אני מריץ את זה גם בסרבר. עכשיו, אחרי שרצתי את זה בסרבר, פתאום היו עוד איזה 20 אנשים, כי אני נורא פופולרי, שעשו עוד גם לייק. אז עכשיו יש כבר 30 לייקים ברשת. אבל פה עדיין יש 11, אני לא רואה ספינר, אני רואה 11. אני ממשיך לראות תמונות של חתולים. ואז אני מקבל את זה בחזרה בתקשורת, ודורס את זה כאן, ומקבל את ה-30, ופשוט ה-11 הופך ל-30. עכשיו, יש פה המון המון מנגנונים באמצע, כאילו יש המון, כאילו כל מי שעבד פעם, כאילו בחיל האוויר עשינו את זה המון, אבל כאילו יש כאילו כל מיני קונפליקטים וכל מיני דברים כאלה, זה בעיות נורא מסובכות, אבל מה שמעניין זה שכולם פותרים את אותן בעיות. זאת אומרת, בג'ימל זה ככה, אם אני עכשיו מחקתי אימייל ואני אופליין, בפייסבוק זה ככה עם הלייק, אז מטאור אמרו, טוב, אז בואו נפתור את זה פעם אחת ותמיד. ואם מישהו רוצה, הוא יכול להחליף את זה, את המיני מונגו הזה, או להחליף את נגיד, האסטרטגיה של האופטימיסטיק UI, זה נקרא, באסטרטגיה אחרת, אבל out of the box אתם מקבלים את הארכיטקטורה החדשה הזאת עובדת. וזה נגיד דוגמה מאוד משקפת, אני חושב, לרעיון הזה של ארכיטקטורה שלמה, ולהסתכל על כל העולם הזה של JavaScript במבט טיפה מלמעלה כדי להבין מה אחראי על מה, ואז לפשט את זה. זאת אומרת, בסוף, מטאור היום זה הדבר, כמו שבן אדם שהוא לא למד תכנות, אחרי 3 חודשים עשה את הסטארט-אפ שלו, ויש לו מערכת שעושה את זה. אז הוא לא יודע תכנות, ויש לו מערכת שעובדת הרבה יותר טוב, טוב משלכם. מגיבה פי אלף את הטור, היוזרים אומרים, וואו, זה כאילו, עובד. ואתם בינתיים שמים ספינרים, וכן. אז כן, אתם יכולים לכתוב את הכל, את כל הזה, מהמון המון שכבות וזה, אבל... אבל בעצם מטאור כאילו נותן לכם את זה out of the box מוכן, אתם עדיין יכולים להחליף את הכל, נגיד להחליף לזה 20 דקות, זאת אומרת שיש לי עוד 20 דקות או ש... קצת פחות אפילו מ-20 דקות, יאללה. סבבה. אז טוב, זה כבר לא שנייה אמיתי. אז סבבה, אז זה הפלטפורמה, בסדר? אני לא יודע מה הסלייד הזה אומר בכלל, אבל זה נדלג עליו. אבל בגדול, הרעיון של פלטפורמה וארכיטקטורה זה כאילו... סבבה, אני רוצה שכאילו המערכת שלי תהיה כאילו דיקאפלד, אני אוכל להוציא את הכל ולהחליף הכל, אבל אני רוצה שכאילו
בגדול יש מישהו שחשב על ארכיטקטורה וחשב על הכל בגדול. היום בעולם הזה של JavaScript יש המון פתרונות מאוד ספציפיים. אין הרבה פתרונות שנותנים לכם, שמישהו אמר וחשב, רגע, זה מגיע פה, זה מתאים פה, זה ככה. וזה מוכן, זה מוכן out of the box, אתה יכול להחליף נגיד את Blaze לאנגולר. יכול להחליף את זה, להשתמש בטכנולוגיה שאתה רוצה. ונגיד, משהו שלי מאוד חשוב ספציפית, וזה אני הוספתי כאן, זה נגיד, חלק מהסייד אני כתבתי, חלק לקחתי, אבל את החלק הזה אני הוספתי, שזה, אתה מתחיל מהר, אתה מאוד מהר במטר ויש לך אפליקציה. אחרי זה יש לך ממש, בגלל שזה פלטפורמה, זה יש לך דרך נורא ברורה להגיע לסקיילים גבוהים. עכשיו, סקיילים זה אומר גם אם יש לי מלא מלא יוזרים, אבל גם אם יש לי פתאום במקום תוכניתן אחד, 20 תוכניתנים. אז פתאום אני צריך לעבור מג'אבסקריפט כזה, כמיים אני צריך לעבור לטייפסקריפט, או שאני צריך לעבור, במקום שכל הדברים בג'אבסקריפט הם גלובליים, אני צריך מודולים. אז עם מטר אתם יכולים לעשות את זה, אבל אתם יכולים, אבל מאוד מאוד תגיעו למוצר, ואני חושב שזה חשוב לא רק לסטארט-אפים שאין להם כסף, הם צריכים להוציא מוצר בער, אלא גם בארגונים, לפעמים יש מתבחבשים עם בקשות לבדת ודברים כאלה, וכאילו ממשיכים המון שנים, וכולם כאילו חופרים על כל מיני שטויות. בסוף אם יש, אם אתה יכול תוך שבוע להרים מוצר וכולם מסתכלים עליו, אז זה חוסך את כל התהליכים הארגונים. ועכשיו יש מוצר, ובסדר, נעשה לו סקיילינג אחר כך, אבל יש משהו מול העיניים וכולם כבר יכולים לדבר על משהו אמיתי ולא איזה מין משהו אמורפי כזה. אז אני חושב שזה חשוב לא רק לסטארט-אפים, אלא זה חשוב גם לארגונים גדולים. אז עכשיו, הקונספט הזה הוא לא קונספט חדש, כאילו דוטנט זה פריימוורק, נכון? זאת אומרת, זה פלטפורמה. הסי-שארפ לא נותן לי כלום אם אין לי דוטנט. ובג'אווה זה אותו דבר. אז למה בג'אווה סקייטר את זה? אז מטאור זה זה. מטאור זה הפלטפורמה של ג'אווה סקייט. ובגלל שג'אווה סקייט זה השפה היחידה והכי טובה לרוץ בכל מקום, אז מטאור, המטרה שלנו, או שלי, אז לא יודע, כאילו יש מטאור כל אחד חושב משהו אחר, המטרה שלי זה כאילו לקחת את ג'אווה ודוטנט, כשאני השתחררתי מהצבא, אז היה לי מין כזה משימה כזה למחוק את כל דוטנט בעולם. אז... טוב, אתה לא מבין. אנחנו מגיעים לשם, אבל... אנחנו מתעלמים יפה. טוב, אז עכשיו אני אקפוץ שנייה למצגת אחרת, כי לא מעניין אותי לדבר על אנגולר ומה שאני עשיתי, אלא מה שאנחנו הולכים לעשות. רגע, לא, בעצם עוד משהו אחד. לפני זה. טוב. אז מה קורה בפלטפורמה? נגיד זה, אולי כשאתה שואל אותי מה מטאור עושה לא טוב, אז זה אני חושב בעיות קוהרנטיות של פלטפורמה. בגלל שאנחנו מדברים על משהו שעובד הכל ביחד, אז מן הסתם המשהו הזה שעובד הכל ביחד לוקח לו יותר, כאילו, לוקח לו יותר זמן להתקדם. נכון? כי יצא לפני שבוע יצא ריאק, אני לא יכול עכשיו להחליף את כל מטאור לריאק. אני צריך עוד רגע איפה ריאק מתאים, איפה לא מתאים, מה קורה? אז תמיד אתה כאילו, טיפה מאחורה, מאחורי כל ההיפסטרים שאומרים לך כזה, כן, ריאקט עכשיו זה הכי מגניב, תשתמש עכשיו בריאקט. עכשיו, יכול להיות שריאקט זה הכי מגניב וכדאי להשתמש בריאקט, אבל מה קורה אם יש לך כבר פרויקט קיים? או מה קורה אם עכשיו, כאילו, אתה תכתוב אפליקציה בריאקט ומחר, כאילו, אנגולר 2. אז כאילו, אז זה טיפה יותר מאחורה בדרך כלל, כי נגיד נורד היום, נגיד, היום מטר, או אני עושה כרגע שבפרודקשן האחרונה במטר, היא בנורד 0.10. כאילו אתה מסתכל על תוכניתני ג'אווסקריפט שאתה אומר שאתה בנורד 0.10, אז הם מסתכלים לך כאילו, מה, אתה בפור? עכשיו, זה לא מאוד חשוב, כאילו נורד 0.10 זה סבבה, יש כמה, וכאילו, נגיד חיית סקיוריטי, אז אנחנו עדיין מעדכנים את זה, את כל הסקיוריטי פאצ'ס החשובים, אבל יש דברים חשובים בנורד 4, זה לא באמת משמעותי. אבל, נגיד, עוד שבוע אנחנו מוצאים גרסה, שהיא כבר אתה יכול לעבוד עם נורד 6 ועם נורד 4, אבל זה בא בצורה כזאת שאתה, אתה לוקח את האפליקציה שלך, אתה עושה מטאור אפדייט וזה עובד. אתה לא צריך עכשיו כאילו להתמודד עם כל הבעיות שהיו בשדרוג מ-0.10 ל-4. יותר מזה, באמת העונגית, אז אנחנו, בגלל שזה פלטפורמה, אז הוספנו, נגיד לא מזמן, תמיכה ב... כבר די מזמן, ב-Native Modules, במודולים של ES6. שכאילו אם אתם באים מג'אווה, אתם רואים איפה אתם חיים, כאילו, איך אתם לא משתמשים במודולים, אבל כן, בג'אווסקריפט זה כאילו, זה עדיין אפילו נחשב קצת חדש. ויש מלא build system שעושים את זה נורא קשה. עם מטאור היום, זה, יש לנו בעצם בקרב המשתמשים שלנו את האדופשן הכי גדול לטכנולוגיה הזאת. למה? כי הכי קל לעבור את זה עם מטאור. כי אני יכול במטאור עכשיו, אני עושה רגע נמצא במטאור האחרון, אני יכול לעבוד גלובלי, ואז אני מוסיף פשוט import, כמו
מוסיף מודולים וזה עובד. אני יכול לעשות את זה בדרגתיות, אני לא צריך עכשיו לקחת איזה ביג פרוסס ולכתוב את כל התוכנית שלי מחדש כדי שתעבוד במודולים. אז זה היתרונות של, של פלטפורמה. מצד אחד היא כאילו נגיד צעד אחד מאחורי כל השגעת הזאת של JavaScript, מצד שני אתה מתקדם ואתה עומד בקצב שלך ואתה לא שובר את האפליקציה שלך כל פעם שיש משהו חדש שקורה. אז גם רוצינו מין כזה מדריך שכדי שנגיד אתה מתחיל מאוד מהר אבל אתה רוצה עכשיו לגדול אז אתה יכול מסביר לך בדיוק איך לעשות סקיילינג לאפליקציה שלך. עושה נגיד משהו שלי מאוד חשוב, תמיכה בטייפסקריפט, כי אני נגיד מאוד מאמין באנגולר 2 וגם באנגולר 1, אם אתה כותב אנגולר 1 כדאי שתכתבו את זה בטייפסקריפט, טייפסקריפט זה פצצה. יכולים גם להשתמש בפלואו, שזה כאילו המתחרה של ריאקט, של פייסבוק, לטייפסקריפט, שתהיה פצצה. זהו. עכשיו, ועכשיו אני אעבור נגיד לחלק הבא, שזה למה אנחנו הולכים לעשות עכשיו. אז סבבה, אז מטאור יצאנו ב-2011, והרבה דברים קרו בעונה. וכי ב-2011 לא היו שום דבר מהדברים שדיברתי עכשיו, שנראים אולי הגיוניים, אף אחד לא עשה את זה. היום מתחילים להיות יותר אפליקציות ב-JavaScript שהם real time, וחושבים על סטנדרטיזציה לדבר הזה, וב-2011 היה לך כל מיני package managers, נגיד NPM, הוא עכשיו הכי פופולרי, אבל ב-2011 היה פאוור והיה כל מיני הנפצות כאלה. אז היום כבר כאילו יש סטנדרט, אז אנחנו בתור מטר אנחנו הולכים עם הסטנדרט, ואנחנו נגיד עוברים ל-NPM. מה? עדיין יש אטמוספיר. עוד פעם, אתה בפלטפורמה, אז אנחנו לא נמחק את האטמוספיר, וכאילו עכשיו אתה תעבור ל-NPM, אלא אתה יכול בדרגתיות. אתה כבר היום יכול במטר בעצם לכתוב את כל האפליקציה שלך ב-NPM, אבל אתה גם יכול להשתמש באטמוספיר, אז אתה יכול לעשות את המעבר הדרגתי. וגם NPM זה עדיין חלק, זאת אומרת, NPM עדיין לא, אין להם נגיד version solver, שזה משהו שיש בג'אווה ויש בכל פריימוורק נורמלי, ו-NPM, אם יש לך עכשיו נגיד מודול שתלוי ב... נגיד מודול שתלוי ב... לא יודע, באנגולר 1, ואז מודול אחר שתלוי באנגולר 2, אז מה יקרה? תקבל את שניהם. יש לך אנגולר 1 ואנגולר 2. בסדר, זה סטטיק לינקינג לעומת דיינמיק לינקינג, ההחלטה של עושה. זו החלטה גרועה, וכאילו, אז זה גם, כן, כאילו, יהיה לך מישהו שעושה, כאילו, הרצאה שלמה, למה זה טוב? לא, זו החלטה שהם פשוט אמרו שהם לא רוצים לעשות את זה כי אין להם כוח אדם, וזה מה שקרה. אז אנחנו פשוט לקחנו את ה-version solver שלנו שקיבלנו במטר, ועכשיו אנחנו, יש לנו כבר כאילו גרסה עובדת עם NPM, אז אנחנו ניתן את זה ל-NPM, ואז נראה אם זה עדיין טוב. אז זה דבר אחד. עכשיו, דבר נוסף, זה בעצם, מטאור הוא נורא ידוע, אנחנו נורא ידועים, הדבר שאנחנו הכי ידועים בו זה שאנחנו פותרים את הבעיה הכי קשה הזאת של התקשורת בין הקליינט לסרבר. תקשורת real time. אז כשמטאור יצא, אז מטאור כתבו בעצם פרוטוקול open source, שנקרא DDP, שזה מין סטנדרט כזה, כמו REST ל-real time. כי היום אם אתה כותב, נגיד, אתה עושה נוד ויש ספרי המון... פופולרית שנקראת סוקט היו, אז אתה לא יכול לעבוד פתאום עם דוקמנט עם סוקט היו. אתה לא יכול לעבוד עם ג'אר, לעומת זאת עם רסט אתה יכול לפנות לשרת ישן, אז מטאור כתבו ספריית אופן סורס שנקרא DDP, פרוטוקול, תקשורת אופן סורס שנקרא DDP, שהוא לריל טיים, אבל הוא גם, יש נגיד קליינט לדוקמנט וקליינט לג'אווה וקליינט כאילו ל-iOS ומה שאתם רוצים. אז סבבה, אז אנחנו נורא קידמנו את זה וזה, אבל הקהילה לקח לה זמן להגיע, ואז באו פייסבוק. ופייסבוק אמרו, טוב, תראו, בשנת 2011, אולי אני אקפוץ רגע לסלייד, אם יש משהו כזה. אחרי זה אני אפסיק, טוב, רגע. נדלג על כל מיני ש... באו פייסבוק ואמרו, בעצם ב-2011 היה, מי שזוכר, יש כזה משהו מאוד, כאילו, אמר צוקרברג אמר ב-2011 שכאילו HTML5 לא עובד, והם עוברים לנייטיב. טוב, אמר. עכשיו, מה שקרה זה שכאילו היה להם שרתים שבאמת עובדים, מה קרה שם? נכון? היה את הסלייד הזה שהיה לי קודם של השינוי הזה בין איך מידע עובר,
אז פייסבוק היה שרתי PHP, יש לזה שם כזה, קבליט ה-PHP שלהם למשהו, ולא משנה, היה שרתים שעובדים בארכיטקטורה הזאת. זאת מין request response כזה. וככה הם כתבו את האפליקציית ה-HTML5 שלהם. עם המנגנון הזה של request response, אז אתה עושה לייק, אז זה נראה חר. אז זה גם על זה שג'אבסקריפט איתי, אבל זה לא רק, זה גם זה שכל התקשורת וכל השרתים עובדים בצורה מאוד לא טובה. אז הם אומרים, טוב, אנחנו עכשיו משקיעים במובייל, אנחנו עושים את הכל נייטיב, אבל אז הם נתקלו בבעיה האמיתית שהארכיטקטורה שלהם הייתה חרבה. אז מה שהם עשו, הם המציאו פרוטוקול, ובצד שני הם לא רוצים לשכתב עכשיו את כל השרתים הקיימים שלהם. אז מה שהם עשו, בעצם הם המציאו פרוטוקול חדש, שנקרא GraphQL, ובנו את זה, ועשו אותו כמין שכבה כזאת שיושבת בין השרתים הקיימים הישנים שלהם ב-PHP לבין האפליקציות מובייל. למה זה משנה? מה זה עזר להם בהתחלה? נגיד למשל, ואני אמשיך עוד שנייה את הסיפור ואז אני אקפוץ לזה, ואחרי זה שאלו אותם על יש, ואז אני אפסיק ותשאלו אותי שאלות, כי אני יודע שאני זורק באותו מידה מידה. אז בעצם אז הם עברו כאילו לנייטיב, הם צריכו לעבור לנייטיב ולכתוב אפליקציות מאוד מאוד מצליחות, ורוב הכסף שלהם היום זה במובייל וזה, והכל, יש סיפור הצלחה נהדר והכל. והיום הם עכשיו עושים את התהליך ההפוך, הם מבינים שעכשיו שיש להם ארכיטקטורה נכונה מבחינת התקשורת, אז עכשיו הם עוברים להם, הם כתבו משהו שנקרא React Native, שזה בעצם, והם עושים תהליך הפוך, הם מעבירים יותר ויותר דברים ל-Web מה-Native שלהם, כי הם מבינים שכאילו זה יותר זול, זה יותר טוב, אולי מרק צוקרברג מרגיש קצת השם, וכאילו, ובעצם הארכיטקטורה שלהם היא יותר משמעותית, הארכיטקטורה פה יותר משמעותית מהשפה שמריצה את זה. אז בעצם הגרפQL הוא עונה על בעיות מאוד דומות למה של DDP של מטאור שאנחנו כתבנו. אנחנו גם כאילו הרבה אנשים מהפאונדרים של נגיד מהפאונדרים של מטאור שהתחילו את מטאור הם באו מפייסבוק ומהסאנה ואחד מהם גם קוראים לו אביטל אוליבר, אם מישהו פה מכיר? מכיר את אביטל? אז אביטל אוליבר הוא גם היה בהסאנה מהראשונים בפייסבוק, ושכנעתי אותו להיות עצמאי, אז עכשיו אתה עצמאי, ועזוב את מטר. אז בעצם, אז הגענו למצב שעוד פעם, אנחנו בנינו את הארכיטקטורה, יש לכולם במטר היום כותבים אפליקציות מודרניות, אבל עכשיו כולם משתמשים בגרפיה, למה? כי פייסבוק. אז מה אנחנו עושים עכשיו? עשינו פרויקט חדש שנקרא אפולו, שעוזר בעצם להשתמש, כי אנחנו יודעים, אנחנו מבינים את הנושא הזה, אז פתרנו בעצם, זה כמו העטיפה של מטאור, רק לצד הזה של התקשורת הזאת, בלי כל הפלטפורמה, רק לצד הזה. על גבי GraphQL. כי פייסבוק הוציאו את זה כאופן סורס, כולם משתמשים בזה, אבל הכלים שהם כתבו בשביל זה הם עדיין קצת קשים. כי פייסבוק כותבים הרבה ב-PHP ובנייטיב, אז לג'אבסקריפט ספציפית הם עוד לא... הם רוצים להגיע לשם והם קצת משתמשים בנו כדי להגיע לשם, ובקהילה, אבל... אז זה אפולו בעצם. אפולו זה פרויקט כאילו צד. שמתקדם מאוד יפה, והמטרה שלו היא כזאת, יש לכם עכשיו אפליקציית האנגולר, או אפליקציית iOS, או אפליקציית React, ואתם רוצים עכשיו, יש לכם שרת ישן בג'אווה, או בדוטנט, או ב-C++, או בפרל, או לא משנה מה, אתם רוצים לעשות אבסטרקציה מעל השרתים הישנים האלה, ולעבוד עם שכבה מודרנית של request, של לעבוד מול השרת. מה זה השכבה המודרנית הזאת? מה השינוי הזה שגרפQL נותן? אז אחד הדברים, נגיד, היותר הכי משמעותיים, זה גרפQL, דרך אגב. זה ה-request, ככה נראה ה-request וככה נראה ה-response. תשבו את זה ל-REST. אתם מכירים את REST? אז נגיד שעכשיו אני רוצה להביא את היוזר, ואני רוצה להביא את תמונת הפרופיל שלו, או נגיד, דוגמה יותר טובה תכלס, זה את רשימת החברים שלו. אז מה אני עושה ב-REST? אני שולח, יש לי get user, ואז אני מקבל פה רשימה של בפרופייל, ב-friends list, אני מקבל רשימה של URL'ים, ואז אני אשאל עוד פעם את השרת, תביא לי עכשיו את ה-URL'ים. תביא לי עכשיו את כל את כל ה-user'ים. GraphQL זה מנגנון כזה, זה גם פרוטוקול וגם מנגנון שבנוי על זה שאני בתור מפתח front-end, או אפילו זה נבנה יותר במחשבה על product managers. אם אתם מסתכלים על זה, נגיד אני עכשיו פרודקט מנג'ר, אני רוצה לתאר מה אני רוצה
לקבל, ואני מקבל את זה בבת אחת מאחורה, כאשר רק דף גואל או אפולו, נגיד שאנחנו בנינו, יביא לכם את הכל בבקשה אחת. למה זה חשוב? כי במובייל התקשורת היא כבדה. אז כל ריקווסט, כל בקשה כזאת שאנחנו שולחים, זה כבד, זה לוקח זמן. אז... זה רץ מעל WebSocket או מעל HTTP? אז זה סטנדרט, זאת אומרת, זה יכול לרוץ המימוש ונפרץ. זה כמו ברסט, ואתה יכול לממש רסט מעל כל שפה שאתה רוצה. אז גם ב, נגיד, GraphQL, יש לך GraphQL בג'אווה ובדוטנט וב... אז נגיד, מה ש... שפייסבוק שחררו את הקליינט שלהם שעובד עם ריאקט, מעל הדבר הזה זה יקרא רילי. עכשיו רילי הוא נורא מסובך. הוא עושה המון המון דברים והוא נורא מסובך. אז אפולו זה כאילו טיפה יותר פשוט. ובגלל שאנחנו יודעים לעשות את זה בתור מטאו, אנחנו חושבים לא רק על ה... נגיד, על הסקיילינג של פייסבוק, אלא גם שזה יהיה קל ופשוט להתחיל, אז זה היתרון שלנו. בעצם לוקחים את הסטנדרט הזה, שסוף סוף הסטנדרט עבר מ-REST והגיע ל-GraphQL של משהו יותר מודרני, אנחנו כבר שם, אנחנו יודעים עכשיו בינות את הכלים מסביב לסטנדרט החדש הזה. עוד משהו מעניין להגיד על GraphQL לפני שאני אלך לשאלות. יש עוד מלא ארכיטקטורות לדבר על זה, אבל זה לא כזה מעניין. כאילו, כי יש המון הרצאות נהדרות באינטרנט על GraphQL, ביירון לי הוא בעצם הראש צוות ב-GraphQL, ויש לו הרצאות מדהימות, וזה להסביר את זה מאוד מאוד יפה, למה הם עשו את זה ואיך כל התהליך שהם עברו בפייסבוק. רק אני אגיד שבעתיד, בעצם, נגיד, לפני שבועיים הם הוציאו בעצם ביירון לי עליו ודיבר על העתיד של GraphQL, ושם באמת, כשאתה אומר לו WebSocket, אז יש בעצם מוסיף לסטנדרט כל מיני דברים של, של בעיות יותר מורכבות. למשל, כאן זה בעצם מחליף ל-REST, זאת אומרת, זה request response, אבל אם אני רוצה, כמו שאתה אומר, live, אז אתה יכול עכשיו להגיד שפה אתה יכול להוסיף מין הנוטציה כזאת של live, ועכשיו איזשהו מימוש יביא לו, אתה תדע שהוא יביא לך את זה ב-line. עכשיו, מה שיפה, בגלל שזה באמת יתרון של פייסבוק על גבי מטאו, זה ש... יש, לפייסבוק יש את פייסבוק. אז היום נגיד, למשל, אם אתם נכנסים לקומנטס, אז אתם תראו את ה... ומישהו יכתוב קומנט, אתם תראו את זה בלייב. ואם אתם תראו וידאו, אז תראו לייקים רצים על זה, זה גרף לייב. זה משהו שכאילו, הם עוד לא הוציאו ל... הם עושים אופן סורס מאוד יפה, כי הכל פתוח, אבל הסטנדרט הם מוסיפים רק משהו שהוא אשכרה עובד בפייסבוק. אז הם באמת מכניסים, נגיד, הם מוסיפים דברים שאנחנו... לקח לנו כמה שנים לחשוב של להוסיף, והם כאילו, היום זה כבר עושים את זה בסטנדרט. אז זהו. אז שאלות. פאנץ'? איחד את השני נציגות, אז כאילו, אני חייב את זה. מה פאנץ'? הכל פשוט. אוקיי, פאנץ'. כדאי לכם לחשוב על להיות עצמאים, ואם לא על עצמאים, אז לחשוב על להיות עצמאים במחשבה שלכם. כי אתם הכי טובים כשאתם עושים את מה שאתם אוהבים. ואם אתם עושים משהו שמישהו אחר רוצה, אז אתם פחות טובים. אז, ובתור תוכניתנים, יהיה לכם כסף, הכל יהיה בסדר, כולם רוצים אתכם. אז פשוט תעשו מה שאתם רוצים, ובסוף גם לבוסים שלכם, הם לא מבינים את זה, אבל זה טוב להם גם. אז בין אם זה להיות עצמאי, או בין אם להישאר בצבא ויש לך עכשיו טכנולוגיה שאתה חושב שחייבת להיכנס ולא מאשרים לך, אז תכניס את זה, כי בסוף גם בצבא, מה שבסוף עובד זה עבודה. יש מלא מצגות, יש מלא אנשים שטובים לעשות מצגות ולדבר וזה, ואני במשך איזה שנתיים עשיתי מצגות באופק כדי לעשות להכניס מנוע מיקוי, וזה לא עבד. למה? כי בסוף הייתי יכול פשוט לפתח את המערכת הזאת במשך שנה שהכנתי מצגות, ואני די בטוח שזה היה פוגע. אז כאילו אם יש משהו שאתם באמת מאמינים, פשוט תעשו את זה, ואז גם אתם פתאום תרגישו גם, כי זה משהו שמעניין אותך, אתם פתאום תעברו איזו משוכה שאני עברתי כשאני נגיד התחלתי לפתח ווב, שהבנתי שאני לא רק ראש צוות, אני כאילו יודע לעבוד עם כל זה, הכל בסדר, וכאילו פשוט עבדתי על מה שאני יודע. אז זה דבר אחד. דבר שני, אתם לא תעשו שום דבר כנראה בתכנות שמישהו לא עשה כבר. אז תכתבו את זה בחוץ. זאת אומרת, אופן סורס זה דבר סופר חשוב. קודם כל זה יקדם לכם את הקריירה בצורה אחרת לגמרי. כולם כותבים עושים פרופילים בלינקדאין,
תאמינו לי, הפרופיל גיטאב שלי מביא לי הרבה יותר לקוחות מאשר הלינקדאין אי פעם מביא. אז זה דבר אחד. דבר שני, גם כמו הרבה יותר תקרולה ולהרבה יותר טוב. אבל הדבר השני זה שאופן סורס זה לא חייב, אתה לא חייב להרים איזו ספרייה ענקית כזאת וזה. זה מתחיל בלהיכנס לסטאק אוברפלו, ונגיד אתם, נגיד יש לכם בעיה, אתם מחפשים בסטאק אוברפלו, מצאתם, אתם עוברים טאפ, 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 בטאפ השלישי מצאתם את הפתרון. טוב, הלכתם למערכת, הכנסתם, היה איזה גליץ' קטן, תיקנתם, הכנסתם, זהו, סיימתם. אז מה אתם עושים? סוגרים את כל הטאבים. תחזרו אחורה, אם זה פתרון שפשוט עבד, תעשו פלוס אחד. אם זה משהו קטן, ונגיד, דווקא במערכת שלכם זה היה טיפה שונה, תשימו קומן. אתם תראו שכאילו, זה התחלה והיא סופר חשובה. ונגיד, כשבאים הרבה אנשים ושואלים איך כאילו להתחיל לתכנת, אפילו אם הם מתחילים לגמרי, אני אומר להם, תכתבו בלוג, או בטוח לגמרי, פשוט תכתבו מה אתם עשיתם כל יום. זה כאילו, מאוד מהר אתם תראו שזה, ההשפעה שלכם היא עצומה, וזה, אי אפשר להסביר את זה בכלל. תתחילו בקטנה, פשוט תעשו פלוס אחד למה שעזר לכם. ובכל, נגיד, בטאבים שהקודמים, אז פשוט תעשו, תוסיפו קומנט ותגידו, הנה, הלינק הזה זה מה, מה שעזר. ואז מי שיבוא אחריכם, חסכתם לו 5 דקות. עכשיו, אם בא אחריכם 10,000 תוכניתנים, אז תחשבו כמה זמן פיתוח חסכתם לעולם, ותחשבו כמה אפליקציות יצאו, וכמה לאנשים שעובדים בעבודות לא חשובות, גנבתם להם את העבודה. אז גנבתם לעולם. אז נראה לי שזה שני ה... והנקודה האחרונה זה שכאילו... אם אתם יש לכם שאלות או משהו, אז פשוט תפנו אליי. כאילו, עכשיו תשאלו שאלות בזה, אבל כאילו, גם אתם יכולים לפנות אליי באופן פרטי, אתם פשוט תכתבו אורי גולדשטיין בגוגל, או יש אורי גולדשטיין, זה כאילו, זה הכינוי שלי, שדרך אגב הביאו לי בצבא, כי היה היוזר, כאילו, היוזר שלי, כאילו, היה אורי, והיה כבר אורי ג'י, אז קראו לי אורי גולדשטיין, ואז בצבא קראו לי אורי גולדשטיין, ועכשיו קראו לי באופן סורס, אבל האימייל שלי פה. אז כאילו, אתה פשוט מישהו קראת אליי, ולשאול אותי שאלות. אתה מסגרנו את מה היוזר שלך בסטאק אוברפלו? גם אורי גולדשטיין נראה לי, לא? יש לי את הווים, אני מתקדם יפה. כן, גם אורי גולדשטיין. אבל דווקא אני נגיד, סטאק אוברפלו, אני כאילו חזק, כי נתתי כמה תשובות כאלה, רק במטר, וכל מיני מצאו איזה מלא אחרות, אבל הפרופיל גיטאב לפי דעתי יותר משמעות. אפשר ללמוד מסטאק אוברפלו. מה, מה שאלה? לא, זאת הייתה שאלה. ואף אחד לא פונה אליך כשחזק מסטאק אוברפלו. נכון, יותר כי באמת, זה כאילו סטאק אוברפלו זה מגניב, אבל עד שהגיע גיטאב. כן, עד שהגיע גיטאב, ואז כשהגיע גיטאב אז אתה... בסוף אם יש לך כאילו ספרייה שיש לה כאילו הרבה סטרים, אז כאילו אז פונים אליך ומגיעים אליך דרך זה. או לא חייב שיהיה ספרייה שלך, כאילו אתה יכול להיות קונטריביוטר בספרייה נגיד הזאתי, ואז אתה אחד מהקונטריביוטרס. פיקס טייפו אין ריד מידות. כן, לא ממש, אתה מתחיל, גם אתה יכול להתחיל מלתקן כאילו דוקומנטציה, זה השלב הראשון, זה חשוב. עוד שאלה. דווקא לכיוון של מטאור. אם אתה רוצה לשלב את מטאור בתוך סטייק קצת יותר גדול, שהוא לא רק מטאור, יש לך סרוויסס נוספים שעושים כל מיני עימותים, בלה בלה בלה, ואז אם אתה רוצה את האינטראקטיב ווב-אפ הזה שיעבוד בצורה טובה, אבל אתה רוצה to feed the data לתוכו. היה איבנט, היה זה, כמה זה מוכן לדברים האלה, כמה זה עובד? כן, זה עובד, יש לך גם הרבה מאוד ריסורסס ואיך לעשות את זה. יש גם כל מיני אסטרטגיות איך לעשות את זה. היום נגיד, Out of the Box Meteor בא עם, בעצם יש לך Live Query שמה על מונגו, אז נגיד, הדרך הכי פשוטה לעשות את זה, פשוט לדחוף את זה למונגו, ואז Meteor מאזין על המונגו ודוחף... הוא לא צריך שום עזרה? הוא לא צריך שאתה כאילו תגיד בזה? לא, זה מה שיפה ב-Live Query, ש-Live Query זה כמו Watch על ה-Database, זה כאילו... אתה לא צריך לדעת כאילו מי יכניס לדאטאבייס. זה גם משהו שהם מדברים. זה באמת עובד כמו שאומר על הקומיט לוג, או שזה פשוט עושה קוויריז כל הזמן? לא, זה עובד על ה... נו, לא נקרא קומיט לוג, אופלוג.
אבל אתה יכול גם להשתמש באסטרטגיות אחרות, אתה יכול להתחבר ישירות, בגלל שזה מלא שכבות, אתה יכול להתחבר ישירות לשכבה של ה-DDP, נגיד אתה כבר יודע את השינוי ואתה לא רוצה לשמור, אבל אתה רוצה להפעיל, אתה יכול להתחבר לשכבה של השכבה של ה-DDP, ולדחוף את זה לשם וזהו. כן, יש הכל תלוי בפתרון שאתה רוצה, אבל יש לי בכל שלב, באמת חשוב להבין שכל שלב, כל מציל הוא חלק בסטאק ונפרד, אז אתה יכול להתחבר ישירות לדאטאבייס שזה הכי קל, ובאמת, כאילו, לא משנה, זה מה שיפה באמת, אתה לא משנה איפה אתה דוחף לדאטאבייס, זה יעבוד, ויש המון אפליקציות שמשתמשות בזה, נגיד אפליקציות כאלה בדופנט וזה, זה הדרך שלהם, אבל אתה יכול גם לעשות זה יותר מעניין. ויכול להיות שבאמת היום כבר הדרישה שלך היא משהו יותר כמו, נגיד, real-time GraphQL. אז במקרה הזה, אז נגיד, אפולו כבר היום עושה פולינג, נגיד, אתה יכול להגדיר את האפולו פולינג, ואז הוא ייתן לך כל שנייה, חושב שזה בסדר, אבל עוד מעט שהסטנדרט יגיע למשהו כמו DDP, אז תוכל להחליף את DDP, ואנחנו כנראה בגלל שאתה יכול במקרה שלנו פלטפורמה, אז תוכל בקלות לעבור מ-DDP ל-GraphQL, ברגע שזה יש לי כל ה... יש לנו דוגמאות מוצרים גדולים של פרודקשן שלנו בטאטו? כן, האמת שאני לא יודע אם מוכר לי לעשות את זה. יש הרבה, יש... בואו נלך למשהו שכן מותר להגיד. אבל יש הרבה, יש איזה תוסף, אני לא זוכר את השם שלו, יש נגיד הדבר שהוא הכי סקייל, זה יש איזה תוסף, הוא כן התוסף הכי פופולרי לג'ימל שיש. מישהו פה משתמש בג'ימל? לא. איזה? אינבוקס. אז אני משתמש באינבוקס, בגלל זה אני לא יודע. הוא נראה? מה זה? לא זוכר, רגע... חייט אינבוקס. זה נגיד מוצר שהוא כאילו סופר, כאילו הקלאס קראפ זה משהו שממש מבחינת סקיילינג הוא מבורך. אובר נגיד משתמשים בנו קצת. אבל דברים מאוד מסוימים, קוואלקום, שזה החברה הזאת של זה, אז כל האפליקציות ניהול פנימיות שלנו וזה, זה דווקא לא סקיילינג כל כך, אבל זה נגיד מבחינת סקיילינג הוא די מטורף. נגיד אובר עשו תחרות ענקית כזאת בכל העולם לריקרוטינג לאובר, וזה עבד על הדבר הזה, והכל כבר זה ריל טיים, כאילו אדיטור ריל טיים, תחרות תכנות כאילו. אז כן, אנחנו כבר מגיעים לסקיילים מאוד גדולים, יש כמובן כל מיני כאלה, תקדור מה זה. יש תוסף שהוא בג'ימל והוא ריל טיים ו... לא יודע, יש שם, אני חושב שזה יהיה לזה 300,000 concurrent users עם פונקציונליות של כאילו ריל טיים. אז זה כאילו... ויש שם, וכאילו יש... נגיד יש הרצאה מאוד טובה שמישהו מהגילדה, מישהו ישראלי, עוד נגיד, הגילדה זה אנחנו עושים כאילו עובדים על כל מיני פרויקטים מאוד גדולים בארץ ובעולם. אחד מהם זה, לא יודע אם שמעתם על הבנק החדש שקם, ויש בנק חדש, הולך לצאת בנק חדש בישראל, בעצם קוראים לו פפר, אז אנחנו, בתור עצמאים, אנחנו מפתחים את כל השרתי פרונט-אנד ואת האפליקציות. אז זה מאחד שלא עושים, אנחנו גם כותבים, למשל, אנחנו עובדים עם אלביט על הגרסה החדשה של צייר. ואנחנו משתמשים במטר, והדרישות ביצועים שם הן די מטורפות, אפילו מאוד מאוד מטורפות. אז יש הרצאה של אוריק לינגר, שהוא זה בערוץ יוטיוב של מטר, שמדבר על איך שינינו בארכיטקטורה של מטר כדי לתמוך בקצבי ריל טיים של די מטורפים. אז כן, אז יש שאלות. עוד שאלות? תודה.